אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על מודל שנקרא 5 שפות של אהבה. חלק מזה שאנחנו בזוגיות, לכל אחד מאיתנו יש מיכל אהבה. התפקיד שלנו זה שבמיכל הזה לא יהיו חורים. ואם אנחנו לא אוהבים את עצמנו, אז זה נקרא חור במיכל. ושום אהבה שאני אקבל מבן הזוג או מבת הזוג לא יוכלו למלא את המיכל. כי אם אני לא אוהב את עצמי או אני לא מעריך את עצמי, המיכל הזה לא יכול להכיל את האהבה. אבל כל אחד מאיתנו מרגיש אהבה בדרך אחרת. כלומר, דברים אחרים גורמים לו להרגיש אהוב, ויש 5 שפות, 5 דברים מרכזיים שגורמים לאנשים להרגיש אהובים. הדבר הראשון זה מילים של חיבה. מילים של חיבה זה יכול להיות כל מיני סוגים, זה יכול להיות מילים של אהבה, זה יכול להיות מילים רומנטיות, זה יכול להיות מילים של עידוד, זה יכול להיות התעניינות, אוקיי? זה השפה הראשונה. השפה השנייה זה זמן משותף. יש אנשים שהדרך שבה הם מרגישים אהובים, זה על ידי זה שמקדישים לה ביחד זמן, שמקדישים להם זמן, שיש בילויים משותפים, שיש פעילויות משותפות, שיש זמן שבו אנחנו ביחד. השפה השלישית זה מעשים של שירות. מעשים של שירות זה כשהבן אדם מרגיש שהוא אהוב, כשעושים בשבילו, כשמסיעים אותו, אפילו זה יכול להיות מורידים את הזבל, זה יכול להיות נותנים לי איזושהי עצה. והשפה הרביעית זה מתנות. זה יכול להיות פרחים, זה יכול... ממש פיזי. פרחים, מתנות קטנות, מתנות גדולות, כל מיני סוגים של מתנות. והשפה החמישית זה השפה של המגע. זה יכול להיות מגע פיזי, מגע אינטימי, זה יכול להיות מגע מיני, זה יכול להיות מגע לא מיני. זה כשהבן אדם מרגיש חיבור ואהבה, דרך זה שאנחנו נוגעים אחד בשני. זה יכול להיות יושבים אחד ליד השני צמוד, זה יכול להיות מניחים את היד אחד על השני, זה יכול להיות מחזיקים ידיים, זה יכול להיות נצמדים אחד לשני לפני השינה. ואני אשמח אם תחשבו מהי שפת האהבה שלכם, ולפני שאתם משתפים, מה לדעתכם שפת האהבה של השני.